היי חברים, כאן מר שיבולת בסרטון מעט שונה. אז כמו שאתם יודעים, היה לנו את הסדרה המצליחה של ה-Five Nights at Freddy's שאני מאוד נהניתי ממנה, וזה גרם לנו לעשות משהו קצת שונה. אז היום בסרטון אני הולך לחקור את העולם הנפלא של Five Nights at Freddy's. אני הולך לסכם את הסיפור ולהגיע איתכם להרפתקה מטורפת. אז בלי יותר מדי להתמהמה, בואו ניכנס לסיפור הזה. סיפור של פיצריה, סיפור של רובוטים רצחניים, סיפור של נשמות אבודות. סיפור שהולך להיות מעניין ברמות. אז לפני שנתחיל, חשוב לי להבהיר שלפנף אין קו עלילתי משמעי. כלומר, יש המון עובדות בתוך הסדרה הזאת, חלקם קנן, חלקם לא קנן. יש יקומים מקבילים, יש את הספרים, יש משחקי ספינוף, יש ספרי ספינוף. יש כל כך הרבה דברים על העולם הזה, שלא אפשרי לעקוב אחרי הכל. והדרך היחידה שלנו לדעת על הסיפור המלא של פנף היא לחבר עובדות שהן קנוניות מכל מיני מקורות שונים, וגם אז הסיפור לא יהיה 100% חד משמעי וברור. אבל למזלנו, יש כל כך הרבה אנשים כמוני, כמו ארים, וכמו הרבה אנשים אחרים ברשת, שא' אוהבים פנף, וב' מתים על לקחת סיפור ולגלות אותו. והם עשו את כל העבודה הזאת בשבילנו. ומה שהם עשו זה בעצם לחבר את כל העובדות האלה לכדי משהו לא ברור במיוחד, אבל מאוד מעניין. וכאן נכנסות לתמונה התיאוריות. איך אני אוהב תיאוריות. התגעגעתי. פנף ותיאוריות הולכים ביחד יד ביד, וזה חלק מהקסם של זה. כדי לדעת מה הסיפור המלא של פנף, אתם חייבים לפתח תיאוריות, ולנסות לגשר בעצמכם על חלקים חסרים, ולנסות להבין מה יש פה בסיפור הזה שהוא מאוד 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 פתוח לאינטרפטציה אישית. ולכן בסרטון הזה אנחנו הולכים להציג לכם את התיאוריה שהיא הכי מבוססת ומוסכמת על ידי הקהילה. ולכן זו תיאוריה שלא כוללת את הסיפור של Security Breach. וגם תכינו את עצמכם, כי זו תיאוריה מאוד מאוד שחורה. והיא תיתן לנו קצת רקע על מה שקרה בסדרה שהרצנו לא מזמן. ובגלל שזו תיאוריה, אם יש משהו בסרטון שאתם לא מסכימים איתו, משהו שאתם רוצים להוסיף, יש לכם תיאוריה אחרת, אני ממש אשמח אם תלכו דקה למטה לתגובות, תכתבו את מה שיש לכם להגיד, ואם אתם גם ככה שם, אז שימו איזה לייק קטן, דפקו איזה מכה אחת קטנה, דפקו איזה צ'פחה לכפתור של הסאבסקרייב, כי גם ככה איזה 50% מכם בדרך כלל לא עושים את זה, ובואו נתחיל את הסיפור הזה. כל הסיפור הזה מתחיל בשתי משפחות, משפחת אפטון ומשפחת אמילי. אפטון היא משפחה שמורכבת מהאבא, ויליאם, האימא שאין לה שם, ומהילדים, אליזבת, איוון, והבכור, מייקל. משפחת אמילי מורכבת מהאבא הנרי, האימא שגם שמה לא ידוע, יש פה איזה מוטיב חוזר, והבת, שרלוט. שני אבות, ויליאם והנרי, יצרו ביחד את הפרדבר פמילי דיינר, שזה בעצם המסעדה של פרדי והאנימטרוניקס. והם גם יצרו את האנימטרוניקס שנמצאים במקום מאזור שנות ה-80. כל אחד יצר את הדברים האלה מהסיבות שלו. הנרי היה ממש טוב בבניית אנימטרוניקס והוא אהב לשמח ילדים. ויליאם לעומת זאת היה בחור מאוד מוזר. והדבר היחידי שהוא ניסה להשיג בחיים הוא הסוד לחיי נצח. אין לי כוח לעצמי. לאחר שהשניים הקימו את המסעדה השנייה שלהם, פרדי פסברס פיצה, ויליאם ביקש מהנרי ליצור עוד ליין של רובוטים. והשניים יצרו רובוטים משוכללים ביותר, שהם קראו להם פאנטיים אנימטרוניקס, שיועדו ללכת לעולם הפיצה של סרקס בייבי. שוב דברים מהמשחק הראשון והמשחק השני, מהפרנצ'ייז שלפני המשחק שאנחנו שיחקנו בו ביחד. אז בואו נעצור שנייה וניקח נשימה עמוקה. תנו לי להבהיר משהו חשוב שיעזור לנו להבין את המשך הסיפור. יש לנו שני סוגים של רובוטים בפנף, האנימטרוניקס והספרינג לוק סוטס. אנימטרוניקס זה בעצם רובוט שאתם מתארים לעצמכם בראש כשאתם חושבים על פנף. רובוטים עם תנועות מוכתבות מראש שמיועדות לשעשע אנשים. הרובוטים האלה מורכבים מאקסוסקלטן ואנדוסקלטן, כלומר שלד פנימי ושלד חיצוני. לעומת זאת, ספרינג לוק סוט היא המצאה שלא קיימת במציאות והיא ייחודית לפנף. ויליאם והנרי יצרו חליפת אנימטרוניק שיכולה להתלבש על אנדוסקלטן או על בן אנוש. ובמקרה של תקלה בחליפה הזאת, בין אם זה מים, שוק חשמלי או כל נזק אחר, היא ננעלת לתוך עצמה. מה שאומר שאם יש אדם בתוך החליפה הזאת, ויש כשל כלשהו, הבן אדם הזה לא יהיה איתנו. דרך יפה יותר להגיד מת. לאחר שהנרי וויליאם הבינו את הבעתיות בחליפות האלה, הם הפסיקו לייצר אותם, והם יצרו רק אנימטרוניקס. אז השניים יצרו את הפאנטיים אנימטרוניקס,
אבל הייתה להם מטרה מסוימת אותה וויליאם הסתיר מהנרי. וויליאם תכנת את הרובוטים עם כוונה לחטוף ילדים. המטרה שלו הייתה לפתוח את עולם הפיצה של סרקס בייבי, לחטוף ילד, לערוך עליו ניסויים כדי ללמוד יותר על תהליך ההתבגרות של הגוף האנושי, כדי לנסות להגיע שוב פעם למטרה הזדונית שלו, חיי נצח. ולכן לא משנה כמה פעמים ביתו של וויליאם, אליזבת, מבקשת, וויליאם אוסר עליה להיכנס למקום. לצערו של וויליאם, אליזבת מצליחה להתגנב פנימה ביום פתיחה חגיגי של המקום. אליזבת פשוט התאהבה בסרקס בייבי, האנימטרוניקית ראשית של המסעדה. עד כדי כך שכשכל שאר הילדים הולכים, היא נשארת איתה. וברגע ששתיהן שם לבד, סרקס בייבי עושה את מה שתכנתו אותה לעשות. והיא חוטפת את אליזבת בתוך הבטן שלה. אליזבת צורחת מבעלה, אבל קולה לא נשמע עקב הרעש ההמוני שיש מסביב. ושם בתוך הבטן של סרקס בייבי, נגמר הסיפור של אליזבת. וויליאם רותח מזעם, מזייף בריחת גז וסוגר את המקום מיד לאחר יום הפתיחה. הוא לוקח את האנימטרוניקס בחזרה לבית שלו, ומחביא אותם במתקן תת-קרקעי. כי ברור שיש לו שם כזה. ולאחר שוויליאם מוציא את הגופה של ביתו היקרה מסרקס בייבי במטרה לקבור אותה, הוא שם לב שצבע העיניים של האנימטרוניקית השתנה, והפך לצבע העיניים של אליזבת. אחרי המקרה הזה, בצד השני של הצלוחית, מי אומר את זה? בצד השני של הסיפור, חייו של וויליאם הולכים ומדרדרים. אשתו עזבה אותו, הוא מתחיל לשתות, הוא שם מצלמות אבטחה משוכללות בבית שלו כדי לנעול את הילדים שלו שם כדי שלא יוכלו לצאת. הוא מפעיל אנימטרוניק בבית שלו כדי לשמור שאף אחד לא יוכל לזוז. הדברים הרגילים שבני אדם עושים כשהם רוצים להגן על המשפחה שלהם, אתם יודעים. לקנות כלב, להפעיל חליפות רצח ענקיות שישמרו על הבית, דברים רגילים כאלה. אחרי שהנרי מבחין שמשהו לא תקין עם וויליאם, הוא מנתק ממנו כל קשר, ועובר לעבוד על פרדי פסברז פיצה, ומשאיר את פרדברז פמילי דיינר לוויליאם. וויליאם מפתח שנאה עזה להנרי על הפיצול ממנו, על כך שעזר לבנות את הרובוט שהרג את ביתו, למרות שהוא לא ידע את זה, על המשפחה המושלמת שלו. וויליאם מתחיל לעשות להנרי סטוקינג באזור של הפיצריה, ומחכה לרגע שהוא יתנקם. בינתיים, בנו הקטן של וויליאם, אבן, רוצה ללכת לבקר בפרדי פסברז פיצה. בלי שהוא יודע מה קרה לאליזבת. הוא מצליח לברוח, הולך לבקר במסעדת הפיצה החדשה. הנרי, שהיה מודע לכך שוויליאם עוקב אחריו, יוצר את המריונטה, במטרה לשמור על הילדים במסעדה. ובמיוחד על ביתו שרלוט. אבל באחד מהימים, שרלוט ננעלת מחוץ למסעדה על ידי כמה בריונים, והמריונטה לא מצליחה להגיע אליה. מה שמשאיר את שרלוט לבד מחוץ למסעדה. ובין רגע, וויליאם שמה, והוא הורג אותה בדם קר. אחרי שוויליאם ברח, המריונטה סוף סוף מצליחה להגיע לשרלוט, אבל עקב הגשם הכבד, המריונטה נפגמת ונופלת ליד שרלוט. זה הרגע שבו הנשמה של שרלוט עוברת אל המריונטה. ושוב פעם יש לנו שתי אנימטרוניקים שיש בתוכם נשמה של ילד. בזמן שהיא שוכבת מתה על הרצפה, אבן מגיע לפיצריה, רואה את זירת הרצח, ומקבל את הרושם המוטעה שהמריונטה הרגה את שרלוט. הוא בורח חזרה הביתה, ושם מתחילה הפוביה שלו מאנימטרוניקס. אחרי המקרה, הנרי עוזב לחלוטין את כל מה שקשור לפסבר, מסתתר בבית ושוקל לסיים את חייו. נרוץ קדימה קצת לשם שאולי אתם מכירים. מייקל אפטון. כן, מייקל אפטון הזה, הגענו אליו. יחד עם כמה חבריו, מציקים לאבן, אחיו הקטן, עם הפחד החדש מאנימטרוניקס. ביום ההולדת שלו, הם לקחו את הבדיחה צעד אחד קדימה, והכניסו את אבן לתוך הפה של הספרינג לוק סוט של פרדבר. ושם קרה משהו שגם דרך אגב אמור להתחבר לסיפור של סקיוריטי בריץ'. הוא איכשהו קשור לסיפור, אולי נגיע לזה מתישהו בעתיד. אבל עקב הבכי ההיסטריה של אבן, הדמעות הרטיבו את הספרינג לוק סוט, ומה שגרם לקצר במנעולים של החליפה, וגרם לפה של פרדבר להיסגר ובכך להרוג את אבן. פוחד ובודד, נשמתו של אבן נקלעת לתוך החליפה של פרדבר, מה שנראה לו כגיהנום מתמשך של פחד וטראומה, כי הוא מפחד מאנימטרוניקס. לפי התיאוריה הזאת, האירועים האלה קורים בפנף 4, מה שאומר שאם אנחנו רוצים לשחק את המשחק לפי הסדר הכרונולוגי, זה המשחק הראשון שאנחנו נתחיל בו. מייקל נכנס לדיכאון קשה, וויליאם לזעם עוד יותר גדול. בנוסף ליצר שלו לחטוף ילדים במטרה להגיע לחיי נצח, וויליאם מחליט לעשות כמה ניסויים ולהוריד שתי ציפורים במכחת. הוא שם לב להשפעה שהייתה למותה של אליזבת על האנימטרוניק, והחליט לנסות ליצור מחדש את התוצאה הזאת. כי מן הסתם ביקום הזה, נשמות של ילדים יכולות להיכנס לתוך רובוטים. הוא סגר את פרדברז פמילי דיינר לאחר המוות של אבן, אבל הוא מעביר את הספרינג לוק סוטס למסעדה חדשה יותר.
שם הוא משתמש בחליפה של גולדן בוני כדי לפתות ילדים לחדר האחורי, להרוג אותם, להכניס את הגופה שלהם לתוך האנימטרוניק שבמסעדה. והוא עושה את זה כמה וכמה פעמים. את סוזי הוא מכניס לתוך צ'יקה. את ג'רמי הוא מכניס לתוך בוני. את גייבריאל הוא מכניס לתוך פרדי. את פריץ הוא מכניס לתוך פוקסי. וכיוון שנגמרו האנימטרוניקים הרגילים, הוא מכניס את קאסידי לתוך החליפה של פרדבר, וכל הנשמות של הילדים האומללים האלה נקלעו לתוך האנימטרוניקס. אבל במקרה של קאסידי, הנשמה של אבן כבר הייתה כלואה בחליפה, ללא מודעות לעולם מסביב. אבל בשנייה שקאסידי הבינה את זה, היא ניסתה לעזור לאבן לצאת מהכלא שהוא הכניס את עצמו אליו. החקירות של הילדים הנעלמים כבר התחילו לעשות שם רע למסעדה. וויליאם החליט לפתוח עוד מסעדה עם אותו שם, שזה מעשה הגיוני וחכם, שאם יש לך בעיה עם השם של המסעדה בגלל שילדים נעלמים בה, ויש לך בובות רדופות במסעדה, בוא נפתח מסעדה עם אותו שם, זה מה שיעזור לי לתקן את המוניטין. 7,000 IQ, חד משמעית, זה בדיוק. אני בכלל לא מר שיבולת, אני מר שיבולת. ובמקום הזה בעצם וויליאם התחיל לערוך הרבה מאוד ניסויים באנימטרוניקס שהם אחוזי דיבוק. כי הדבר היחידי שאתם רוצים לעשות לנשמה שכלואה בתוך רובוט זה לדקור אותה ולעשות לה דברים. איך להירדף על ידי רוחות, 101 על ידי וויליאם. בשביל לשמור אותם לעצמו, הוא יוצר מודלים חדשים וחמודים יותר שינהלו את המסעדה. כחלק מהמחקר שלו הוא התחיל לפרק את הרובוטים, מה שגרם להם להיראות גם מפחידים בקטע מוגזם. בשלב הזה הוא גילה צורה מוחשית של נשמה שנקראת רמננט, או בעברית שריד. שריד הוא לא משהו פיזי, אבל הוא יכול לחדור לדברים והוא כמו כדור של אור. וויליאם לא היה מסופק מכמות הנשמות שאיתנו יכל לעבוד והתחיל שוב פעם להרוג. מבין האנימטרוניקס שוויליאם הביא איתו הייתה גם את המריונטה שבתוכה מן הסתם שרלוט הייתה. אתם זוכרים? דיברנו על זה מקודם. וכל ילד אותו וויליאם הרג. שרלוט הדריכה את הנשמות אל תוך אחד מהאנימטרוניקס החדשים שוויליאם יצר כדי שלא תהפכוך לנשמה אבודה. וכך קיבלנו את האנימטרוניקס האחוזי דיבוק החדשים. בלון בוי, טוי צ'יקה, טוי בוני, טוי פרדי, והאחרון מנגל, שהוא היה בגדול טוי פוקסי ומנגל. והם בשונה מאחרים היו אגרסיביים. ואת זה אנחנו מגלים בתור ג'רמי פריץ גרלד, שאנחנו משחקים במשחק FNAF 2. שזה בגדול בסדר כרונולוגי, המשחק השני שאנחנו רוצים להיכנס אליו. בסופו של המשחק ג'רמי נרצח על ידי נשיכה מאנימטרוניק מנגל, ואחרי המקרה הזה, כל המסעדות של פרדי פסבר נסגרות למה שנראה עולמי עד. וויליאם שמבין שאנימטרוניקס רודפים אחריו במטרה לנקום את מותם, לוקח את כל חלקי החילוף שהוא יכול למצוא, מצית את המקום באש ובורח. השריפה העצומה ממיסה את האנימטרוניקס החדשים ומשחררת את הנשמות שנקלעו בתוכם. אבל 6 מהאנימטרוניקס המקורים עדיין כלואים מתחת למקום איפה שהשריפה לא מגיעה ונשארים מפורקים ללא יכולת פעולה. המריונט גם היא לא נמסה ומצליחה לברוח. וויליאם חוזר לבונקר שמתחת לבית שלו, שדיברנו על זה שזה לגיטימי לגמרי, וממשיך משם את המחקר שלו עם הפאנטיים אנימטרוניקס. וויליאם מבין מהר מאוד שאין לו מספיק חלקים בשביל להמשיך את המחקר, והוא ממיס את כל החלקים של האנימטרוניקס שהצליח לקחת איתו מהשריפה, ומאחד את שארית השרידים שלהם בעזרת מכשיר חדש שיצר שקוראים לו הסקופר, כמו סקופר של גלידה. הוא מחלק את אוסף השרידים שיצר לתוך הפאנטיים אנימטרוניקס. אבל לצערו, לאחד שרידים של נשמות שונות לכדי מסה אחת ולחלק אותם לחתיכות לא משאיר אותך עם נשמה שלמה. וכל מה שוויליאם נשאר איתו הוא אנימטרוניקים לא יציבים שמשוגעים והם רוצים להתאחד למשהו אחד והם מוזרים פשוט. ואחרי קצת זמן, מייקל, שהיה בטוח שאבא שלו לא יוותר על המחקר שלו, מחליט שנמאס לו. הוא יצא למצוד אחרי וויליאם. המקום הראשון שהוא הולך אליו הוא פרדי פאזברס פיצה, שנפתח מחדש עם מודלים מחודשים של האנימטרוניקס המקוריים שנוצרו משאריות שנמצאו בשריפה. עקב חשש מתביעה, החברה לקחה את הספרינגלוק סוץ ונעלה אותם בחדר האחורי. במקום להרוס אותם, נשים אותם בחדר. ככה לא יתבעו אותנו. מייקל החליט לקחת עבודה שם, להתחיל לעבוד במסעדה, בתור שומר, בתקווה למצוא את אביו שיגיע לבקר במקום. לצערו, הוא פוגש בהשלכות של כל מה שאבא שלו עשה. 4 אנימטרוניקס שחודשו, נשארו עם חלקי הנשמות שלהם. והם היו אגרסיביים כלפי כל מי שאפילו נראה דומה קצת לוויליאם. ובגלל שמייקל הוא הבן של וויליאם, זה לא המקום הכי טוב להיות בשבילו.
וכאן המשחק הראשון בסדרה, סנף אחד נכנס לתמונה, שהוא בעצם המשחק השלישי מבחינת הסדר. אחרי שהוא שרד כמה לילות, מייקל מחליט לשים מלכודת לאבא שלו. הוא מתכנת מחדש את האנימטרוניקס במטרה למצוא את וויליאם בזמן שהוא מנסה לברוח מהמקום. לא עובר הרבה זמן וויליאם מגיע למסעדה במטרה להשיג עוד שרידי נשמות, כי כמו שאנחנו זוכרים, אין לו שריד נשמות אחד שלם. ובזמן שהאנימטרוניקס מנסים לתפוס אותו, הוא מוביל אותם בזה אחר זה אל החדר האחורי שממנו הם מתוכנתים להימנע. וברגע שהם נתקלו בבעיה הזו, הם מתבלבלים, וויליאם מצליח לפרק אותם בזמן הזה. אבל ברגע שכל הארבעה פורקו, הנשמות שלהם הפכו לאגרסיביות עוד יותר. הוא לקח להם את הגוף, ובהובלתה של הנשמה של קאסידי, הנשמות מצליחות לדחוק את וויליאם לפינה, ובחשיבה מהירה, וויליאם מצליח ללבוש את החליפה, איתה הוא חטף והרג אותם, את הגולדן בוני סוט. אבל לצערו, החליפה רטובה לגמרי. מה שגורם לה לקצר, והיא מוחצת את וויליאם והורגת אותו. כמו שאנחנו יודעים, נשמה שנהרגת בתוך חליפה משתלטת על החליפה. וככה, החדר האחורי נאטם, וויליאם בתוך החליפה שהרגה אותו, הגולדן בוני סוט. התיאוריה אומרת שזו נקודת זמן בה קאסידי יוצרת סביבה שמאפשרת לנשמות אחרות באנימטרוניקס לעזור לאבן לעבור לעולם הבא. ובזמן שהם עושים את זה, שרלוט עוזרת להם ומשמשת בתור הנשמה המובילה. ואבן עובר לעולם הבא וכולם חיו באושר ואושר עד עצם היום הזה. תזכרו אבל ששאר הנשמות הם בעצם חצאי נשמות ולא נשמות שלמות כמו אבן. כי... סקופר, זוכרים? וחלק מהם נמצאות בתוך הפאנטיים אנימטרוניק. בשלב הזה וויליאם מחליט להשאיר הודעה למייקל במטרה לתעתע בו. משהו בסגנון של לך למקום הזה שם תמצא את אליזבת. והוא בעצם מוביל אותו לבונקר של פאנטיימס. כאן מתחיל המשחק הבא בסדר הכרונולוגי. פנאף סיסטר לוקיישן. שזה המשחק הרביעי כבר. מייקל מגיע למקום ומוצא את ההתנהגות של האנימטרוניקס מאוד מוזרה. בעיקר של סרקס בייבי, שמתחילה להישמע מאוד דומה לאליזבת. דאדי, why won't you let me play with her? מייקל שמבצע משימות בבונקר נתפס על ידי פאנטיים פוקסי והוא מתעורר בתוך ספרינג סוט ושורד שם עד הבוקר. בבוקר אחד מהמטפלים מוצא אותו ומשחרר אותו. בלילות הקרובים דברים מתחילים להשתנות. אחד מהאנימטרוניקס הורג שניים מהמפעילים באזור והאנדוסקלטן של לורה מחלצת את עצמה מהאקסוסקלטן בעזרת מה שנקרא סקופינג רום. עוד המצאות שאנחנו צריכים פה, כי זה פשוט לא מבלבל מספיק הסיפור הזה. וככה היא עוזרת לאנימטרוניקס האחרים גם לעשות את זה. כל אנימטרוניקס מחלקים את עצמם מהחליפה שלהם, והם מחברים את עצמם ביחד והופכים לאישות אחת בשם אנארד, שמניח מלכודות למייקל. בגלל שמייקל הוא איכסה פיכסה. מייקל בינתיים מכין את סרקס בייבי לסקופינג רום, מה שהוא לא ידע שאנארד שולט עכשיו בסרקס בייבי. השליטה של אליזבת נעלמה לחלוטין. וכך אנארד מוביל את מייקל לתוך הסקופינג רום, שם כל האיברים הפנימיים של מייקל נשלחים החוצה, מה שמותיר מקום לאנארד להיכנס לתוך מייקל וללכת בקרבתם של בני אנוש תחת הסוואה ובכך להיות חופשי. סוף טוב, הכל טוב. הדבר הזה לא מחזיק מעמד כי גופתו של מייקל נרכבת, כי מן הסתם אין שם בפנים כלום. מה שגורם לאנארד לצאת מתוך בובת הבשר הזו. אבל עקב כך שבגופתו של מייקל נשארו שרידי נשמה, זה מאפשר גם לנשמה של מייקל להשתלט על הגוף שלו, שעכשיו כבר לא נמצא בשליטה של אנארד. וככה הוא מצליח לחסות את עצמו עד לרמה שהוא יכול לחשב לסתם בן אדם שיש לו ריח לא טוב. מייקל מותקף בזעם לאחר שראה והבין מה שאבא שלו יצר, ומחליט למצוא את וויליאם ולהרוג אותו. מצע הסייד הזה נמשך 20 שנה. בתחילת 2020, פאזברס פרייטס נפתח, שזה בעצם מתקן של בית רדוף רוחות שמבוסס על שמועות שמרחפות מאחורי סדרת הפיצריות המפורסמות שחטפו ילדים וילדים נעלמו בהם ונשמות וכל מסביב. הבחור שהמקום הזה שייך לו נקרא לידי המעריצים פונדוד. הוא מתחיל לפשפש במקומות בהן היום מסעדות כדי להבין יותר מה קרה שם. כשמייקל שמע על זה, הוא ניסה להשיג עבודה במקום וקיבה שזה ימשוך את אבא שלו אליו. אפלא ופלא, פונדוד עושה בשבילו את העבודה. הוא פורץ דלת שנאטמה שם והוא מוצא חליפת ספרינג לוק נטושה ומביא אותה לבית הרדוף שלו בלי להבחין בגופה של וויליאם שנמצאת שם כבר ים זמן. וכך מייקל מנסה להבין האם זה מי שנמצא בתוך החליפה והאם הוא אכן אבא שלו. וכאן מתחיל המשחק פנף 3 בסדר הכרונולוגי.
ברגע שמייקל בטוח לחלוטין שזה אבא שלו, הוא שורף את המקום ביחד עם אבא שלו. אבל כמו בפעם הקודמת, זה לא מספיק. חבל שהוא לא למד מהטעויות של אבא שלו. בואו נחזור קצת אחורה. במהלך 20 שנה שעברו, אנארד עדיין מסתובב חופשי, אבל היה לו קונפליקט פנימי. המסה של האנדוסקלטון הכינה מן הסתם 5 נשמות מעורבבות ביחד, ואת אליזבת. הנשמות המחוברות לא הכירו אותה, ובעוד שהן היו מסובכות יחד, אליזבת הייתה קיימת בנפרד מהן. ובגלל זה, היא הופרדה מהן והפכה לסקראפ בייבי. ובעוד שהחמישה חלקים האחרים הפכו למולטן פרדי. במהלך האירועים האלה היה אדם שטבע בתוך דיכאון, אבל ביום אחד החליט לתקן את הנעשה לפני מותו. הנרי שלנו הבחין כי כל פעם מחדש המקום נשרף, אבל האנימטרוניקס המקוריים חזקים מדי בשביל להינמס, לעומת החדשים יותר שכן נשרפו וסיימו את תפקידם. הנרי פיתח תוכנית, הוא בנה מלכודת דמויית פיצריה, ובה האנימטרוניק החדש שהוא יצר, לפטי, שנקרא ככה בגלל ראשי התיבות שלו, לור אינקפסולייט פיוז טרנספורט אקסטרקט. לפתות, לעטוף, לאחד, להעביר ולהוציא. המטרה שלו הייתה לפתות את המריונט, לכלוא אותה בתוכו, להתאחד איתה, להוביל אותה אל המיקום החדש ולהוציא את עצמו במלכודת. בעזרתו של מייקל, השניים הצליחו לפתות את מולטן פרדי, סקראפ בייבי ואת סקראפ טראפ, שהוא הצורה הנוכחית של וויליאם, ובתוך כלוב הברזל הזה, הנרי שרף את כולם באש חזקה, טמפרטורה גבוהה יותר בשביל לשחרר את כל הנשמות הכלואות בתוך האנימטרוניקס, ולהרוג את כל האחראים למעשה. וזו עלילה של המשחק הבא בסדר הכרונולוגי, פרדי פזברז פיצריה סימולייטור. אבל זה לא הסוף, מה עם שאר המשחקים בסדרה? זוכרים את קאסידי שכלואה בגולדן פרדי? היא רוצה לנקום! בעזרת כל הכוח והכעס שלה, היא מצמידה את עצמה לנשמתו של וויליאם ומושכת אותו אל תוך גיהנום מתמשך שבו היא מתעללת בו לעולמי עד. זה המשחק Ultimate Custom Night. לאחר זמן לא ברור, דמות בשם Old Man Consequences שכנעה את קאסידי להשאיר את וויליאמס עם השדים שלו ולהמשיך הלאה. אף אחד לא יודע באמת מי זאת הדמות הזאת, אבל ההשערה היא שמדובר באלוהים של העולם של פנף. אבל זה לא כזה קריטי, כי זה דמות שמופיעה רק בספינוף, והיא לא מופיעה במשחקים אמיתיים. קאסידי בסופו של דבר עוברת לעולם הבא, אבל המעשים שלה יש השלכות. כשהיא קלה את וויליאם, היא גרמה לכך ששרידי הנשמה שלו יישארו כלואים בתוך לוח האם של הספרינגסוט של בוני, שאליו האש לא הגיעה, וכמו דומינו, הדברים האלה התרחבו. אחרי תקופת זמן לא ידוע, חברה כלשהי קונה את ברנדל פזבר, קונה את הברנד פרז... קונה את הברנד פזבר ומנסה להחיות אותו בגלל שיש לו פוטנציאל אדיר ויש לו סיפור סודי מסביב והוא מגניב רצח, איזה כיף! וכל מה שהיא רצתה זה לפרסם את החברה הזאת מחדש. אז הם החליטו לעשות משחק VR! הם סרקו כל דבר מהפרנצ'ייז המקורי, כולל לוח אם מאוד ישן של חליפה שרופה שהם מצאו. אופסי דופסי. וככה הנשמה של וויליאם נכנסה לתוך המשחק, שם נגלתה בדמותו של גליץ' טראפ. בלי היכולת להשפיע על מה שקורה מחוץ למשחק, וויליאם מנסה לשטוף את המוח של השחקן הראשון שהוא מוצא, טסטר של החברה. אותו טסטר מצליח לשחרר את עצמו מההשפעה של וויליאם בכך שהוא, אין דרך יפה יותר להגיד את זה, חותך את הפנים שלו. אחרי המוות שלו, הטסטר התאבאה ונסה לוקחת את תפקידו. וויליאם מצליח לשטוף את המוח שלה, ובסופו של דבר, היא שמה את המסכה ומקשיבה לכל מה שוויליאם אומר לה לעשות. וזה המשחק הבא בסדר הכרונולוגי, FNAF Help Wanted VR. ולאלה מכם שכבר ראו את הלטס פליי שלנו של Security Bridge, בטח אתם כבר יודעים לאן זה הולך מפה. ונסה, שידוע גם בשם וני, תתן דרכה למתקן החדש של פרדי פזברז, במטרה להמשיך את המורשת של וויליאם. לסיום, נזכיר שזאת אחת מהתיאוריות, יש תיאוריה אחרת שאומרת שבעצם ונסה זו אחת מהילדות שהשתלטה על חליפה. יש עוד הרבה דברים שיכולים לקרות פה, אבל זאת התיאוריה הכי כללית והכי מקיפה שיש לסדרה כרגע ברשת. אז אני מאוד מקווה שנהנתם. אם אתם לא ראיתם עדיין את הלטס פליי של Five Nights at Freddy's, אז אתם מוזמנים ללכת לראות אותו, הוא היה ממש מגניב. אני מאוד מקווה שנהנתם. אם אתם רוצים עוד משחקים, תרגישו חופשי לכתוב את זה. ולפני שנסיים, המון תודה לארים שערך וכתב את הפרק הזה. תכתבו לו קצת אהבה בתגובות למטה. אז כן, סיפור פשוט מזעזע על רצח של ילדים, השתלטות על חליפות, אנימטרוניקים שמגיבים לדברים שקורים בעולם, מסעדה שנבנית, נהרסת, נבנית, נהרסת, וככל הנראה, נבנית מחדש, כל פעם, בגלל הקשר של האנימטרוניקס לנשמות, בסוג של מעגל שלא נגמר. לאן המעגל הזה יוביל אותנו בהמשך? האם הסיפור הזה הולך להמשיך? ומה עוד מצפה לנו בסדרה הזאת? שאלות כאלה, רק הזמן יפתור. אז זהו זה לפעם, אני מאוד מקווה שנהנתם מהסיפור הזה. אם אהבתם, שימו לייק. זה חינם, שלא יבוא אליכם איזה פרדי שיוכל אותכם.
אני הייתי מר שיבולת, אתם הייתם אתם, ערים היה ערים, ועד הפעם הבאה. בהתחלה אמרו לי מה זה השם, החזרתי להם שאני לא השם. תראו חברים כי השם הוא מותג ואני פה יושב מאושר עד הקק. בום, השגתי את הבטל רויאל כבר והלובי אומר לכם קל. תקשיב לי פה טוב, כי זה המצב. פתחתם תיבה והלוט פה נגנב. בסופו של דבר את הפודפייד לוקח, עגבניה או המבורגר, שיבולת מנצח.